שלום לכולכם. אני מאוד שמחה לברך אתכם על הצטרפותכם ללימודי התואר השני במנהל עסקים בקריה האקדמית אונו. אני דוקטור דינה ניר, ראש התוכנית ואחראית על ה-MBA בשלושה קמפוסים, קריית אונו, חיפה וירושלים. בעוד כשבוע אתם תתחילו את הלימודים שלכם, ולמעשה תפתחו במסע אקדמי של שנה וקצת. מסע שאני מאמינה שיהיה עבורכם משמעותי מאוד, ושיוביל אתכם לקפיצת מדרגה בהתפתחות המקצועית, ניהולית ועסקית שלכם, וכן, גם להתפתחות אישית. חשוב לי שתדעו שעל מנת להתכונן לבואכם, כל המוסד כולו עבד קשה בהכנות אינטנסיביות במהלך חודשים רבים. עבדנו במטרה אחת, להתכונן לאקדמיה בצל הקורונה. נערכנו הן ברמת תשתיות והן ברמת שיטות ההוראה, כדי שנוכל ללמד אתכם בצורה הטובה המיטבית ביותר האפשרית. בין אם נצטרך לעשות זאת בזום או בקבוצות לימוד קטנות או בכל דרך אחרת, אנחנו כאן. אנחנו מוכנים ולנגד עינינו מטרה אחת, שאתם תוכלו ללמוד, להשכיל, להחכים, להתפתח, להתקדם ולהרוויח את המקסימום מהזמן שלכם איתנו. ולמרות שהמצב מאתגר, אני נחושה גם לבנות ולייצר עבורכם הזדמנויות להכיר האחד את השנייה, לעשות נטוורקינג איכותי וגם לעבוד ביחד בקבוצות. כי כמו שהבוגרים שלנו אומרים, מעבר לכל הדברים החשובים שהרווחנו בתואר, ידע, מקצוענות, ביטחון וארגז כלים יישומי, מעבר לכל אלה, הרווחנו גם חברים חדשים, חברים לחיים. ולכן, למרות שנתחיל את הלימודים באופן מקוון, אתם עדיין תוכלו ליהנות מהצד הנפלא הזה של האקדמיה. להכיר אנשים חדשים שתוכלו ליהנות איתם בדרך, בתואר, ואחר כך לקחת אותם איתכם לחיים. קצת על התוכנית. ובכן, התוכנית שתלמדו כוללת שנה של קורסים פרונטליים, ואחר כך פרויקט מסכם. השנה שלנו בנויה 4 טרימסטרים, כאשר כל טרימסטר בנוי 9 מפגשים, ואחר כך יש לכם הפסקה של חודש בין טרימסטרים כדי לעשות מבחנים ועבודות. במהלך הטרימסטר הראשון שלכם תוכלו לבחור את ההתמחות. אם טרם החלטתם איזה התמחות אתם רוצים לבחור, אל דאגה. אנחנו נקיים יום התמחויות שבו כל ראשי ההתמחויות יציגו לכם את ההתמחות שלכם, ורק אז תצטרכו לבחור, ואנחנו כאן בשבילכם, גם אני, לייעץ לכם ולעזור לכם עם הבחירה החשובה הזאת. ועכשיו קצת על התכנים. מאחר ואנחנו כאן בפקולטה מאמינים באקדמיה יישומית, תוכנית הלימודים שלכם נבנתה במטרה לתת לכם מודלים וכלים פרקטיים ועכשוויים שתוכלו ליישם כבר אחרי השיעור הראשון שלכם בתואר. כל קורס בתוכנית ילמד אתכם מושגים חשובים חדשים, ירחיב את גבולות הידע שלכם ויאפשר לכם להבין באופן מתוחכם ומקצועי יותר את העולם העסקי, הפיננסי, הניהולי, הארגוני שלכם, הארגונים שבהם אתם פועלים. וכן, המרצים שלנו הם אכן המרצים הטובים ביותר. מרצים שהם לא רק מורים מצוינים וחוקרים משכמם ומעלה, מן השורה הראשונה בארץ ובעולם, אלא גם יועצים ודירקטורים, אנשים שחיים את השטח בעולם העסקי והכלכלי, מעורבים בו ומשפיעים עליו לאורך שנים. חשוב לי גם שתדעו שלמרצים שלנו יש דרישות גבוהות. הם יפעלו להביא אתכם לרמת הישגים אקדמית גבוהה, ולא פעם יהיו להם דרישות שידחפו אתכם למאמץ, לשינויים, לצמיחה אישית ולצמיחה מקצועית, וזה תפקידנו. אני גם שמחה לספר לכם שיש לכם מנהל סטודנטים נפלא ומקצועי מאוד, שנמצא פה עבורכם וייתן לכם את כל התמיכה שאתם צריכים מקטן ועד גדול. אז, עם תחילת הלימודים, אני רוצה להזמין אתכם
למצות את ההזדמנות הזאת שנתתם אתם לעצמכם. תשקיעו את כל ליבכם בלימודים האלה. תנהלו מסע ומתן בבית ובעבודה על מנת שתוכלו לתת לתואר הזה את המיטב שלכם. וגם אם ההוראה תתחיל בתחילת הדרך בזום, זה בסדר. תיכנסו באדיקות לכל שיעור ושיעור. תלמדו באופן פעיל, תהיו מעורבים, תפתחו וידאו, תשתפו, תשתתפו, תשאלו שאלות. כך ורק כך תוכלו להחכים וליהנות מאושר הידע והכלים שאנחנו נותנים לכם כאן בתוכנית, ומהמרצים המעולים שמחכים לכם. סטודנטיות יקרות, סטודנטים יקרים, אנחנו כולנו ראשי תוכניות, ראשי התמחויות, המרצים והמנהלות, שמחים וכן קצת מתרגשים להכיר אתכם וללמד אתכם. אני מאחלת לכל אחת ולכל אחד מכם לימודים מעניינים, מרתקים, מחוברים, מהנים ומאוד מאוד משמעותיים. תודה, ואנחנו נתראה בקרוב.